מסכת בבא קמא דף ס"א, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף ס"ב, 13 שורות מלמטה, בדיבורה מתחיל. אומרת הגמרא כתוב, ויתאבד דוד, ויאמר ישכן מים מבור בית לחם אשר בשער, ויבקעו שלושת הגיבורים במחנה פלישתים, וישבו מים מבור בית לחם אשר בשער המלך, וכולי, זה מה זה פרשת, זה יוד, פסוק יוד, אשר בשער, ויתאו ויבואו על דוד ולא אבא לשתותם, ויסף אותם לסך להשם, במילים אחרות. מדובר שם שדוד המלך אמר, רבותיי, אני רוצה לשתות מים מבור בית לחם. אמרו לו, מה אתה רציני? לקחו שלושה גיבורים, חתכו את מחנה פלישתים שלפניהם, הגיעו לבור בית לחם וחזרו בחזרה להביא לו מים. בדיוק זה מה שהוא רצה, שואלת הגמרא מיד על הדבר הזה, איך אפשר להגיד שהוא באמת התקבל מים בבית לחם? אומרת הגמרא, מה יקרה מבעל? כאן הרמב"ן הבינו שבעצם מי ישב בשער בית לחם? זה הסנהדרין. ולכן היה לו שאלה הלכתית לשאול את השאלה הזאת. אומרת הגמרא, עכשיו הגמרא אומרת כאן שלושה תירוצים. אמר רבא, אמר רבא, אנחנו טמון באש קווי באלה. איקרא ויהודה איקרא בנן, פשטו להם, אתה פשטו להם, הכוונה היא כזאת. אנשים שלא שרפו גדיש, ובתוך הגדיש היה דבר שנטמן בתוך האש, כמו שראינו בדף ס"א עמוד א', אני מדבר רבית ורבנן, ונראה את זה בדף ס"א עמוד ב', גם כן מחלוקת רבית ורבנן, לגבי טמון באש. שאני מדבר רבי יהודה טמון באש יהיה חייב, ואני מדבר רבנן טמון באש יהיה פטור. הוא שאל אותם שאלה של טמון באש, והם ענו לו מה שענו לו, כך אומר רבא. אומרת הגמרא, רב הונא אמר, קדישין דשעורים דישראל אבו. דאבו מת בנו בפלישתים באו. וכי באלו, מהו להציל עצמו ובן חברו. הכוונה בעצם ככה, היו שם כל מיני קדישים של שעורים, שהתחבאו שם הפלישתים. עכשיו הוא יודע דבר כזה, להיכנס לגדיש, גדיש זה בעיה. אז מה אפשר לעשות? לשרוף את כל הקדישים. האם מותר לבן אדם להציל את עצמו במול חברו או לא? אומרת הגמרא שם חולה, אסור להציל את עצמו במול חברו. זאת אומרת, בכללית, בן אדם לא יכול להציל את עצמו במול חברו. הכוונה היא כזאת. ודאי שאם אתה צריך פיקוח נפש, אתה יכול לעשות את זה, אבל אתה חייב שלם. אומרת הגמרא, אבל אתה מלך אתה, או מלך פורץ גדר לעשות לדרך, והם מוכים בידו. המלך פורץ גדר לעשות לדרך, והם מוכים בידו. אז רש"י ביבמות אומרת, הכוונה לפרדסו לקרמו, אבל רמב"ם חולק על רש"י ואומר, רק ורק למלחמה, אבל לא לפרדסו ולקרמו. ובכל אופן אמרו לו, אתה מלך והם מוכים בידו. אומרת הגמרא, ורבנן, ואיתם הרמב"ם אמרו, אני בדי רבנן ויש כאלו משזרם אברהם אמרו, קדישין דשעורים דישראל אמרו, קדישין דשעורים דפלישתיהם אמרו. הכוונה ככה, היו קדישים של שעורים של ישראל שהוא נמצא. ומעבר הגבול השני, היו שעורים של קדישים של עדשים. אומר, וכי בא אלי ואומר לי את הקדישים של שעורים לישראל, ניתן לפני בהמתו, על מנת לשלם קדישים של עדשים לפלישתים. הכוונה היא כזאת, הוא שאל, אם הוא חייב לשלם, כשהוא יציל את עצמו משום פיקוח הנפש, הכוונה היא אומר, אנחנו עוד מעט עומדים לפגוש את הפלישתים, נכון? אז עכשיו אני אקח את השעורים כדי להכיל את הבהמות שלי, ובסוף אני אשלם לישראלים של עדשים, זה הרבה יותר יקר. אמרות הגמרא שאלחו לחבון ישים רשע גזלה ישלם. אף על פי שגזלה משלם רשע, או הכוונה נאמר שהרשע צריך להשאיר את זה בחזרה, כי הוא צריך לשלם את הגזלה. משמע מכאן שאף על פי שזה גזלה, אז הוא נקרא רשע, אבל אתה מלך, הוא מלך פורץ גדר, זאת אומרת, והם מוכרים בידו, אבל אתה מלך, זאת אומרת, לעשות את כל הדברים האלה. אז אני בדרב אנחנו רואים שקדישים ושעורים, ואני בדרב אנחנו, השאלה זה לגבי תמון, אני בדרבונה, הוא רצה לשרוף את הקדישים של השעורים שהפלישתים מתחבאים שם, ואני בדרב בר מרי, הוא רצה לקחת את הפלישתים של שעורים, ולהכין את הבהמה שלו ולשלם את זה ליהודים בקדישים של עדשים. אומרת הגמרא, משנה מלמד אמר להחלוף, אני מלמד אמר שאומר שאפשר להחליף. דהיינו, היינו דכתיב חד קרב את איש חלקת השדה מלא עדשים, דכתיב חד קרב את חלקת השדה מלא השעורים. מכיוון שנאמר פעם אחד לגבי שמואל נאמר ששדה אחד מלא עדשים. ולגבי דברי הימים נאמר שאחד מהם זה מלא עדשים, זאת אומרת מלא עדשים. ובדברי הימים נאמר שמלא השעורים, אלא למדע אמר למיקלה, מה יהיה בא אלו? אני למדע אמר שאומר שרוצה לשרוף אותו, מה בעצם הייתה השאלה? אומרת, מה יהיה בא אלו? לאן הוא תריק ראי? למה צריך פעם אחת להגיד לנו שהיו גם עדשים, ופעם אחת להגיד לנו שהיו גם כן שעורים? אמר לך, דעה בין המקדשים דעדשים בישראל, דעה ומדר דעד פלישתים. הכוונה שהיו גם כן, חוץ מזה, היו גם כן קדישים של עדשים, שמזה הפריעו לנו הפלישתים, או שהתחבאו בגישים של עדשים, מה שהוא רצה לעשות החלפה בין גיטים של עדשים לגיטים של שעורים. אומרת הגמרא, מי שלמדה אמר למקלב, היינו דכתיב והתייצב בתוך החלקה ויצילה, אני מלמדה אמר שרצה לשרוף את זה. אז זו הכוונה שהוא רצה להציל את זה, אלא למדה אמר להחלופה, והיינו אני מלמדה אמר שאומר זה להחלופה, מה ויצילהו? מה זה ויצילהו? מה הוא רצה? הוא רצה להכין את השעורים כדי לתת את העדשים
ולתת להם את האדשים. אז לא, מה זה מייצא לי? אומרת הגמרא, זה לא שמק לא להחלוף. אז הוא אמר, תדעי מה? אנחנו לא ניקח את הסורים האלה, נשתמש בהם בכלל. אומרת הגמרא, רבי שניה ואני תארתי, עכשיו זה כאלה שאלה לשני כמה. אני תארתי, הכוונה זה שתי דברים האחרונים, אני מדרבונה ואני מדרבנן, היינו דרי קראי. מובן למה כתוב את שתי הפסוקים האלה, גם כן לגבי סורים וגם לגבי אדשים. אלה למען דאמר תמון בו יש כבר בא אליהם, מה יהיה בא אליהו קראי? הכוונה, אני בדבר דאמר שבכל השאלה זה היה תמון באש, אז מה זה הפסוקים האלה, אחד של אדשים ואחד של סורים? הוא אומר, אמר לך, תמון ואחד המען לך כבר בא אליה. הכוונה היא כזאת, הוא באמת היה לו תמון, חוץ מזה היה לו את השאלה הזאת לגבי הסורים והאדשים, או את השאלה הזאת שרצה לקחת את הסורים בשביל האדשים, או השאלה שהוא רוצה לשרוף גם כן את הסורים או את האדשים שהפלישתים התחבו שם. אומרת הגמרא, רבי שלמה למד דאמר, הניתרתי היינו דכתיב ולא אבא דוד לשתותם. אני בדמד דאמר, ניתרתי האחרונים שהוא לא רצה לשתות אותם. דהיינו, אמר כמעט דאי כאיסור, לא ניחה לי, שהוא החליט, מכיוון שיש איסור, אפילו שאני מלך ומותר לי לעשות את זה, אני לא רוצה. אלה למד דאמר תמון באש כמיבא אלה, אני בדמד דאמר שרבה, שאומר תמון באש כמיבא אלה. אומרת הגמרא, מכתי גמרא, קודש הלכו לבענו לו. ענו לו שאם מותר או אסור, זה מה שהגמרא אומרת לכמן. מה לא אבא דוד לשתותם? מה זה? שדוד לא רצה לשתות אותה. הוא אומר את הגמרא, לא אמרין אין משמי. יש לנו שלושת הגיבורים, הוא לא אמר את השמות שלהם. אמר, כך מקובלני בדינו של שמואל הרמתי. כל המוסר עצמו למות על דברי תורה, אין אומרים דבר הלכה משמו. הכוונה, מכיוון שהוא מסר את עצמו למות על דברי תורה, לא אומרים דבר הלכה משמו. ואף על פי שבאמת נאמר אדם כי ימות באוהל, כי ימות באוהל הכוונה, לא ללכת למקום סכנה ולהרוג, אלא שבן אדם הורג את עצמו על דברי תורה, אבל למקום סכנה אסור ללכת וללמוד תורה. אומרת הגמרא, ויסח אותם להשם, בשלמה למען דאמר ניתרתי משום דאבא דשם שמיים. זאת אומרת, שאנחנו ויסח אותם להשם, הכוונה שעושה לשם שמיים והוא ויתר על זה. אלא למען דאמר תמון באש, מה ויסח אותם להשם? מה הכוונה ויסח אותם להשם? הרי מה הוא שאל? ששרפו תמון או לא תמון, אז מה זה ויסח אותם להשם? אומרת הגמרא, דאמרינן משמע דגמרא, שאנחנו, הוא אמר את זה, אבל לא אמר את זה בשם אותם שלושת האנשים, אלא הוא אמר את זה משמע דגמרא, מכיוון שהם, כמו שהם עשו את העבירה הזאת, שסיכנו עצם על דברי תורה, אז לכן הוא גרם שלא יגידו את הדבר הלכה בשמה. ממשיכה על המשנה, אומרת המשנה, בדף סמך א' עמוד א' המשנה, בעצם זו המשנה הראשונה בעמוד הזה. עברה גדר שהוא גבוה 400, עוד דרך הרבים או נהר פטור. זאת אומרת, אם האש עברה גדר שהוא גבוה 400, עוד דרך הרבים או נהר פטור. דרך הרבים אנחנו יודעים זה 16 אמה, או נהר נראה לכמן, שזה נהר זה יכול להיות 8 אמות, כמו שאומר התוספות. אומרת הגמרא, עכשיו באמת, מה זה עברה גדר שהוא גבוה 400? אז נראה לכמן בגמרא, שהכוונה גבוה 400 יותר מהקוצים ששורפים את זה. אבל ודאי לא יותר גבוה, לא 400 יותר גבוה מהאש, כי אם כן איך אש, והאש צריכה לעבור את זה. אומרת הגמרא, שואלת הגמרא, ואתן, עבר גדר שהוא גבוה 400 חייב. כאן אתה אומר לי שעבר גדר שהוא 400 פטור. ובכל אופן אתה אומר לי, יש ברייתא שאומרת, עבר גדר שהוא גבוה 400 חייב, אמר הפעם פתן לדידן כחשים מלמעלה למטה. התנא של המשנה שלנו מחשים מלמעלה למטה, מה הכוונה? אומר 600 פטור, 500 פטור, עד 400 פטור. כוונה 6, 5 ו-4 עדיין פטור, אז 4 זה בגדר הפטור. תנא בר, תנא של הברייתא, מלמטה, מלמעלה ככה שיבלה. אם זה שתי אמות, אז הוא חייב. שלוש אמות חייב. עד 400 חייב. ועד 400 חייב, אומר הרש"י, עד 400 חייב, הכוונה זה עד 4 ולא עד בכלל, לא כולל 4. זאת אומרת, עד 4 פטור. עד 4 חייב. הגיע ל-4, זה כבר נהיה פטור הדבר הזה. אז בעצם 4 זה ודאי פטור. מ-4 ומטה יהיה חייב. אומרת הגמרא, אמר רבא, 4 אמות שאמרו זה פטור אפילו בשדה קוצים. מסביר רבא ואומר, שאנחנו אמרנו 4 אמות, זה מדובר כאן אפילו בשדה קוצים. מסביר הזה רש"י שאומר, מה הכוונה בשדה קוצים? אפילו אם השדה שקפצה לשם, מעל הגדר, היא מלאה קוצים, שאיך שנוח לביה ולדלג, בכל אופן זה פטור. כך אומר אני בפשט רש"י, וככה גם כן התוספות אומר את הדבר הזה, שאת הקוצים הרבה יותר קל לשרוף אותם, ובכל אופן אנחנו אומרים שיהיה חייב. אמר הפאפא ומשפט קוצים בלמעלה, 4 אמות. הכוונה בר הפאפה ואומר שמשפת קוצים ולמעלה יש לנו את הארבע אמות, אבל לא משפת האש ולמעלה יש ארבע אמות, כי אש הרבה יותר קרובה לקצה, לקצה של הגדר. אומר את הגמרא, אמר רב לא שאלו אלא בקולחת. אומר רב, שמתי אנחנו מדברים דווקא שהאש קולחת, הכוונה שהאש עולה כלפי מעלה, הכוונה מתאומה אבל למעלה, אבל בנכפפת. אם האש נכפפת, שהכוונה שהרוח מתה אותה וכפת על הצדדים, וזה מפסיק את השלבת, אומר את הגמרא, אפילו עד 100 אמה חייב. מה זה אפילו עד 100 אמה חייב? מכיוון שזה כל הזמן נשרח, אז גם אם זה עבר דרך רשות הרבים רחב מאוד, גם כן יהיה חייב בדבר הזה. ויש כאן שתי פשטים ברש"י. רש"י אומר פשט ראשון שהרוח מתה אותה וכופה לצדדים, ואז מפסיק השלבת ומדלג. על אישנה השנייה אומר, הכוונה שלגבי אש נמוכה,
שהיא שורפת את כל הקרשים, ואז היא יכולה גם כן לעבור את את ה-16 אמה של הרשות הרבים. אומרת הגמרא, בשמואל אמר מתניתין בנכפפת. המשנה שלנו מדבר בנכפפת, אבל בקולחת אפילו כל שהוא פתור. אם זה בקולחת אפילו כל שהוא פתור, כי קולחת בדרך כלל היא לא נוטה הצידה. אומרת הגמרא, תנא כבית הדרה, אז באמת דברים מאוד בקולחת. יש לנו תנא כמו רב, שרב אומר מתי אנחנו מדברים בקולחת, אבל בנכפפת, ועצים מצויים לה אפילו עד 100 מיל חיה. זה משמע בנכפפת, הכוונה שהיא זוחלת למטה. ואפילו יש שם עצים בשפע, גם כן אז הוא יהיה חייב. ממשיכה להגמרא ואומרת, עברה נהר ושלולית, שאין רחמים 8 אמות פטור, אבל אם היא עברה נהר ושלולית, שאין רחמים 4 אמות, וזה אנחנו רואים שזה פטור. כאן זה כבר מקרה אחר לגמרי, לא מקרה שהיא נכפפת, אלא שהיא קולחת. אם היא עברה נהר ושלולית שאין רחמים 8 אמות, אז בכל אופן זה פטור. אומרת הגמרא, מנתנה, דרך הרבי, מה זה דרך הרבי? מנתנה, אמר רבה רבי אליעזרי, רבי אליעזרי, דתנן רבי אליעזר, אומר 16 אמות, כדרך שוט הרבי. מי זה רשוט הרבי אליעזר? נראה בתף סמך א' עמוד ב', משנה שאומרת באיזה מרחק צריך להיות האש רחוק, ורבי אליעזר אומר שזה צריך להיות 16 אמות, שזה בעצם דרך רשוט הרבי. אומרת הגמרא, היינו או נהר, נכון? רב אמר נהר ממש. רב אמר, מה זה נהר? הכוונה נהר ממש. ומדובר שם, נראה שאפילו שאין שם מים. ושמואל אמר, אריתא דדלאי. אריתא דדלאי זה אמת המים. זה גובה 6 פחים. על 6 פחים, וזה מלא מים. אומרת הגמרא, מאן דאמר נהר ממש, אבל גם דלי כמים. הכוונה, מי שאומר נהר ממש, גם אם אין מים, הקור של המים לא נותן לאש לעבור, גם שהמים כבר לא נמצאים שם. מאן דאמר אריתא דלי, מי שאמר אריתא דלי, הכוונה זה אמת המים, שזה אמה. אומרת הגמרא, אי אית במאיה, אין, אבל אית במאיה לא. אם יש בזה מאיה, אז באמת אנחנו אומרים שזה מפסיק בין האש לבין המקום השני, אבל אם אין מים, לא. אומרת הגמרא, תנתם, ראינו משנה שאומרת, ואינו מפסיקים לפאה. עכשיו אנחנו מדברים גם לגבי הפסקה של פאה, עוד נושא אחד. הנחל והשלולית, נחל כמו שאנחנו אמרנו, זה 8 אמות כמו שאומר התוספות, והשלולית, הכוונה, השלולית זה מקום ששולל במים, ודרך היחיד ודרך הרבים. אומרת הגמרא, דרך היחיד, זה הכוונה, זה 4 אמות, אני חושב, ודרך הרבים זה 16 אמות. אומרת הגמרא, מה היא שלולית? מה זה נקרא שלולית? אמר רבי דאמר שמואל, מקום שמי גשמים שוללים שם. אני בדי שמואל אומר שיש שם מקום שמי גשמים שוללים שם, הכוונה מתאספים שם. אומרת הגמרא, רבי אמר רבי יוחנן, אמת המים שמחלקת שלה לאגפיה. הכוונה, אמת המים זה ממש אמה, שמחלקת מים לאגפיה. אומרת הגמרא, מאן דאמר מקום שמי גשמים שוללים שם, כל שכן אמת המים. מי שאומר שמקום שגשמים שוללים שם, כל שכן אמת המים. מאן דאמר אמת המים, אבל מקום שמי גשמים שוללים שם, לא מפסיק. אבל במקום שיש מי גשמים שוללים שם, זה לא מפסיק. למה דהנו, הכוונה, שמתאפסים את לא מפסיק, דהנו, בגני דאר מיקרה, מחשבים הגנות של המים. במילים אחרות אנחנו אומרים, מה הכוונה מפסיקים לגבי פאה? הכוונה היא כזאת, יש לי שדה גדולה, ואיפה אני אשם את הפאה? אז תנו, אם יש לך נהר באמצע, כמו שאמר, אני בדי שמואל עמת המים, או אני בדי רב יש נהר באמצע, אז הנהר בעצם מפסיק בין אחד לשני, אז כל אחד צריך לשים פאה. זה לא מספיק לשים פאה אחד בצד אחד של השדה כנגד הכל, אלא צריך בכל שדה בפני עצמו לשים פאה. אומרת המשנה, עכשיו אנחנו במשנה הראשונה בעמוד ב', בדף סמך א' עמוד ב'. אומרת המשנה, המדליק בתוך שלו, עד כמה תעבור הדליקה? בן אדם שמדליק את האש בתוך השדה שלו, עד מתי תעבור הדליקה? רב לזור בן עזריה אומר, רואים אותה כאילו היא באמצע בית קור. מה זה בעצם בית קור? בית קור זה 274 אמות על 274 אמות. זה יוצא, אם אתה באמצע, יש לך 137 אמה כדי לצאת החוצה. אומרת הגמרא, רב לזור ולזריה אומר, רואים אותו כאילו באמצע בית קור. רבי אליעזר אומר, את זין אמות כדרך רשות הרבים, כמו שראינו במשנה הקודמת. רבי עקיבא אומר, 50 אמה. רבי שמעון אומר, שלם ישנה במבירת הבערה, הכל לפי הדלקה. וכאלים בדי רבי שמעון, מה הכוונה הכל לפי הדלקה? הכוונה, אתה מסתכל לפי הגודל של הדלקה, ואת הכל ישלם כל כמה שנדליק, בין רחוק ובין קרוב. ככה משמע. נראה בגמרא שהגמרא קצת הופכת את הפשט הזה. שואלת הגמרא, אבל אין לי לרבי שמעון שיעורה בדליקה, אין לו שיעור בדליקה, ואתם ראינו משנה מפורשת שאומרת. המשנה הזאת, מובן בבוא מציע דף קוף וחד, כתוב ככה. לא יעמיד אדם תנור בתוך הבית, אלא אם כן יש לו על גבו גובה 4 אמות. בן אדם לא יעמיד תנור בתוך הבית, אלא יש על גבו גובה 4 אמות. למה? כדי שלא ידליק את התקרה של הקומה השנייה. אומרת הגמרא, היה מעמידו בעלייה, עד שיהיה תחתיו מעזיבה 3 טפחים. אם הוא מעמיד את התנור בעלייה, הכוונה בקומה השנייה. אז מתחתיו צריך להיות מעזיבה של 3 טפחים. ובקירה, טפח. בקירה, שזה הרבה, החום הרבה פחות, אז טפח. ואם יזיק, מה שאלה מה שיזיק. זאת אומרת,
כל זה הוא צריך לעשות טפח ושלושה טפחים, הכל טוב ויפה, זה הגבול שנותן לך. אבל אם הזקת את שלם, אתה אחראי ושלמת. בא רבי שמעון אומר, לא נמור שומרו על אלה שמי הזיק פטור מן שלם. אומר רבי שמעון, לא, השיעורים האלה צריך שהם הזיק פטור מן שלם. יוצא לנו מכאן, שרבי שמעון אמר שיש כאן שיעורים. אומר את הגמרא, אמר נחמן ברבוע, הכל לפי גובה הדלקה. מה הכוונה הכל לפי גובה הדלקה? אז ככה, אני בדשתת הרמב"ם סובר, על גובה הגדר אין מחלוקת, ודאי. שהגובה הגדר ודאי צריך להיות גובה מסוים. מה שאין כן, אין מחלוקת שצריך שיהיה. אבל לגבי שאר הדלקה, למרחק, זה באמת מה שהוא סובר מחלוקת. הרי אומר, הוא חולק על הכל, גם על גובה הגדר לא צריך, הכל לפי גודל של הדלקה. אומר, אמר רב יוסף, אמר רב יהודה, אמר שמואל, הלכה כרבי שמעון, וכן אמר רב נחמן, אמר שמואל, הלכה כמו רבי שמעון בסייעתא דשמיא, שהכל הולך לפי הגודל והמרחק של הדלקה. מחלוקת רמב״ם וריף. אומרת המשנה, המדליק את הגדיש והיו בו כלים ודלקו. הכוונה בן אדם הדליק את הגדיש ובתוך הגדיש היו בו כלים ודלקו. מה הכוונה? חיטים שעורים והיה בתוך זה כלים. אומרת הגמרא, רבי יהודה אומר מעולה משלם מה שבתוכה. אני בן רבי יהודה משלם את כל הדברים שבתוכה. חמים אומרים, אין לו משלם אלא גדיש של חיטים או של שעורים. אני בן רבנן, הוא לא משלם את מה שנסתר בפנים. אלא או חיטים וסעורים. נראה לכמה בגמרא שמה הכוונה חיטים וסעורים, הכוונה היא שאפילו אם הוא יטמין בפנים דברים שרגילים להיות בשדה, לדוגמה, הוא שם שם את המחרשה, החביא אותה בפנים. זה דבר שרגילים לשים את זה שם. גם על זה הוא לא צריך לשלם, מכיוון שזה טמון באש, ונראה את זה לכמה בגמרא. יש עוד מקרה קצת שונה, ואחר כך המשנה חוזרת למקרה הראשון. אומרת הגמרא, היה גדי כפות לו ועבד סמוך לו, ונשרף עמו. היה שם גדיש, גדי כפות ועבד סמוך לו ונשרף. או ונשרף עמו, חייב, אז הוא חייב לגמרי, למה? מכיוון שבעצם כאן, העבד יכל לברוח, ולכן הוא חייב על גדי כפות, ולעבד הסמוך לו. אומרת הגמרא, מה הדין אם היה עבד כפות לו, וגדי סמוך לו? לגבי עבד כפות ולגדי סמוך לו, ונשרף עמו פטור, אז הוא פטור לגמרי. למה הוא פטור? אני בדשתת רש"י, רש"י אומר תמיד על הבהמה, לא משנה כפותה או לא כפותה, תמיד יהיה פטור. ושאלה כאן לגבי בן אדם, אם הוא קשור, אז בסדר, אז אתה חייב מיטה, אז אתה פטור מלשלם. ולכן, אבל אם הוא לא קשור, הוא יכול לברוח. ולכן במקרה כזה, עבד היה גדי כפות לו, ועבד סמוך לו, ונשרף עמו חייב, למה? כי העבד היה סמוך לו. אבל אם העבד היה כפות לו וגדי סמוך לו, במקרה כזה, העבד לא יכול לברוח, ולכן יהיה פטור, כי קיב למדירה במיניה. המשיכה על הגמרא ואומרת, ומודים. כן, זה הפשט ברש"י, הפשט הראשון, שאומר, לגבי גדי לא שאינו בין כפות לשאינו כפות, אבל הפשט השני שרש"י אומר שאלך אינם מביא בשם הרשב"ם, שגם לגבי גדי זה נפקא מינה, בין כפות ללא כפות. אבל המקרה האחרון הרבה יותר, מודים חכמים לרבי יהודה במדליק את הבירה שהוא משלם כל מה שבתוכה, שכן דרך בני אדם להניח בבתים, והסיפה של המשנה מאוד פטפה לעצום, למה? כי בעצם מודים חכמים לרבי יהודה, שכשאני מדליק את הבירה, אני בא לבית שלך ושורף את הארונות של שמה, שאני משלם את מה שבפנים, למה? כי כן דרך להיות הארון, הארון להיות דברים שבפנים, הדברים שבפנים צריכים להיות שמה, ואת זה צריך להבין את זה טוב. כי הרי אלים אדרה בנהדם סורים שאם בתוך הגדיש יש כלים שלא רגילים להיות בתוך הגדיש, אז הוא צריך שלם, והוא לא צריך שלם את זה, כי זה נסתר. אפילו שהם כלים שאמורים להיות בשדה, צריך להיות אוצר שם, ואילו כאן אנחנו רואים שצריך שלם כל מה שנמצא בתוך הארון, לכמה לגמרא תסביר את זה. אומרת לגמרא, אמר רב כהנא, מחלוקת במדליק בתוך שלו, והלכה ואכלה בתוך של חברו. דרב ידע מחייב ונזכה טמון באש ורבנן פטר, זאת אומרת כל המחלוקת שאני הדלקתי בתוך שלי, וזה עבר לתוך נסי חברי, שבזה רב יהודה פוטר, ואני בדרבנן, אני בדרבנן מחייב, ורבנן פטר, אבל במדליק בתוך של חברו דברי הכל, ושלם כל מה שבתוכו. אומר רב כהנא, שאם בן אדם נכנס לתוך שדה חברו ומדליק, אז הוא ממש מזיק, מזיק, צריך שלם על זה. גם כן, אם יש משהו טמון בזה. אמר לרב היחי, עד את הניסף, המודים חכמים לרב יהודה מדליק את הבירה. שמשלם כל מה שבתוכה, אם ככה שאתה רוצה להגיד לי, שאני מדי רבנן, רבנן ורבי יהודה מודים שמדליק משל חברו, למה כתוב בסעיף שרבנן מודים לרבי יהודה? שאם בן אדם מדליק את הבירה שמשלם כל מה שבתוכה, למה שכן דרך בני אדם להניח בבתים? לפלוג בלתי מדידה, למה לא תפלוג גם הגדיש מצד עצמו? היית אומר, באמת דברים במדליק בתוך שלו והלכה ואכלה בתוך של חברו. אבל מדליק בתוך של חברו דיברה הכל משלם כל מה שהיה בתוכו. תגיד לי, מתי אנחנו אומרים שבן אדם הלך והדליק בשלו ונשרף הגדיש של חברו? רק אז הם אומרים שהוא לא משלם את מה שטמון, אני מדי רבנן. אבל אם הוא הדליק, הוא נכנס לתוך השדה של חברו, מדליק גדיש של חברו, במקרה כזה ודאי שהוא משלם את זה כמו שצריך, למה אתה צריך ללכת לבתים? אלא אומרת הגמרא, אמר רבא בתארת פליגי, יש כאן שתי מחלוקות בדבר. פליגי מדליק בתוך שלו ואכלה בתוך של חברו. דבר ראשון, אם הוא הדליק בתוך שלו ואכלה בתוך של חברו, שאלי בדרבנן, אנחנו אומרים טמון באש פטור.
דרבי דודו מחייב הטמון באש, ורבנן סברא לא מחייב. אני בדרבי דודו סובר שטמון באש יהיה חייב. ואני בדרבנן, שהם סוברים שטמון באש הוא יהיה פטור, אוקיי? אומרת הגמרא, ופליג עינם ומדליק בשחברו. וגם אם נכנסתי לשדה של חבר שלי והדלקתי, גם בזה מחלוקת. למה? דרבי דודו סבר משלם כל מה שבתוכו אפילו עמקים. אני בדרבי דודו אומר, הוא משלם כל מה שבתוכו גם אם יש ארנק שלא אמור להיות בתוך אותו ארון. ורבנן סברא, כלים שדרכם להטמין בגדיש, כגון מורגין וכלי בקר, הוא משלם. כל כלים שרגילים להטמין בתוך הגדיש, אז הוא משלם. כלים שאין דרכם להטמין בגדיש, לא משלם. אבל עם כלים שאין דרכם להטמין בתוך הגדיש, הוא לא משלם. ולכמן דף סמך ב' עמוד א', בשורות הרחבות, מדובר שאם בן אדם זרק, עם יהלום בפנים, זאת אומרת, היה כספת. אם יהיה לא מבין, הגמרא דנה גם על ימד רבנן. בואו נראה עוד איזה קטע אחד קטן עד אמצע העמוד הבא, מכיוון שזה חשוב מאוד למה שאמרנו. תנו רבנן המדליק את הגדיש ביום הכלים. בן אדם מדליק את הגדיש ביום הכלים. ודלקו, הכלים דלקו. רבי יהודה אומר משלם כל מה שבתוכו. רבי יהודה אומר משלם את הטמון. חכמים אומרים, אינו משלם אלא גדיש של חיטין או גדיש של שעורים. ורואים מקום כלים כאילו מלא תמוה. כוונה היא כזו, אני בדר רבנן את הטמון הוא לא משלם, אבל במקום הטמון אנחנו רואים כאילו כל הגדיש מלא תמוה, ולכן את זה הוא משלם. הרבה דברים אומרים המדליק בתוך שלו והלכה בדלקה בתוך של חברו. מתי אנחנו אומרים את זה שבן אדם מדליק בתוך שלו והלכה בדלקה בתוך של חברו? אבל מדליק בתוך של חברו משלם כל מה שהיה בתוכו. הכוונה היא מדליק בתוך של חברו משלם את כל מה שמקנים. ככה זה כמו שאמר רב. הוא מודה רב ידע לחכמים ומשאין מקום לחברו להקדיש, להקדיש גדיש והקדיש והתמין שאין משלם על דמי גדיש בלבד. הכוונה היא כזאת. אני אמרתי לך, תשים את הגדיש שלך אצלי בחצר, ובאתי ושרפתי את זה, אני צריך לשלם רק דמי גדיש בכלל, ולא דבר שנמצא בפנים. בסדר? כי הוא קיבל עליו רק את השמירה של הגדיש, לא של שם, שום דבר שתמון בזה. אומרת, וזה הגמרא, להקדיש חיטים והקדיש שעורים. אם אמרתי לך, תשים חיטים ושמת שעורים, אז אני משלם שעורים כמו שנראה. שעורים והקדיש חיטים, גם כן משלם שעורים, כי נתתי חרשות רק על שעורים. חיטים וחיפן בשעורים, שעורים וחיפן בחיטים, אינו משלם על דמי שעורים בלבד, כי בזה נתתי חרשות. לשים רק את הסורים ולא את החיטים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.